אני באופן אישי בעד אפשרות וגישה פלורליסטית לאפשר לכולם להתפלל. אין כאן הכרה בזרמים ביהדות, ממה שכולם חוששים. במדינת ישראל אין כאן שום הכרה, אבל לאפשר לאנשים להתפלל ולא ליצור קרע בינינו לבין את יהדות הגולה. את לא ברוב בשיאה שלך בעניין הזה. אני אומרת את דעתי כרגע, אני רואה איך זה משפיע, אני מכירה את די מחוברת ליהדות ארצות הברית, אני רואה כמה זה משפיע עליהם. חבל, יש לנו מספיק צרות, מספיק אויבים, ואנחנו צריכים למצוא את המכנה המשותף, ולא באמת לעבוד בצורה כזאת שהיא תגרום לנתק בעם ישראל. הנה, אז מכירים בזרמים ביהדות כאן. אני לא מדברת על הכרה, אז על אחת כמה וכמה. הכרה באופן התפילה, אך אין כאן הכרה בזרמים. אז בסדר, אני כמובן. זה מה שמדהיג כאן כאן אנשים. אני כמובן בדשות. חשוב מאוד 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 להדגיש, לא מדובר בהכרה בזרמים, גם ברפורמים. אבל יש לזה משמעות. יש לזה משמעות. אלא גישה פלורליסטית שמאפשרת תפילה לכולם באופן שמיוצא. יעל גרמן, יש הכרה.